שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט של מסעדת תדלי בחסות הפיצה של הסרטון הבריח. כפי שאתם בטח יכולים לראות, בזמן האחרון אין פרקים חדשים ורשמיים שעלו של הפודקאסט, ובגלל שאין צפי כרגע לרעיונות חדשים עם מדמבי הסדרה, אז אני עובר לחלק השני של מה שאני רוצה לעשות בפודקאסט, והוא העלאת שירי הסדרה בגרסה העברית. כן, כל שירי הסדרה, מתחילתה ועד עצם היום הזה בליונדור, יעלו בביצועיהם המקוריים בעברית אך ורק לספוטיפיי. אז שווה לכם להיכנס לשם כבר עכשיו. אם אתם צופים ביוטיוב, בפייסבוק ובאינסטגרם, אז השיר הראשון כבר עלה לפני מספר שעות. אם אתם בספוטיפיי, אז השיר יעלה ביום ראשון הקרוב בשעה 11 בבוקר. ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל הפודקאסט שלי הוא המקום היחיד בו תוכלו לשמוע את כל שירי הסדרה בעברית, במקום אחד. כמובן שאם הכל ילך כשורה, אז יהיו את כל שירי הסדרה. האזנה וצפייה נעימה, ושלכולנו יהיה המשך... וכמובן שבזמן הקרוב יהיה גם את השיר הזה, בספוטיפיי. להתראות.